היי חבר'ה, שלום, שבוע טוב. היום יום ראשון, 11.12.2011. השווקים כמובן סגורים, שוק המתח סגור. אני מכין את הסקירה קצת מוקדם היום, רוצה בשמחה לבלות את הערב בחיק המשפחה, אז אני אעשה זה כבר עכשיו, התפנה קצת זמן, ברשותכם. ללא קשר כרגע לכלים טכניים, ממה שאני הספקתי לבחון את השוק, ככה היום במעבר, אני לא יודע איך השוק ייפתח כאמור, אבל באופן יחסית הרמוני, הרבה צמדים מראים כמעט את אותו דבר, וזה דווקא היחלשות הדולר. היחלשות הדולר, הווה אומר, יורו ין שעומד בפוזיציה מאוד יפה ללונג, יורו דולר שעומד בפוזיציה מאוד יפה ללונג. בגלל התנודתיות, יכול להיות שבחלק מהצמדים אנחנו רואים מחטים שידרשו ממנו אולי מרווח עבודה או מרווח סטופים רחב יותר, אז אפשר גם לעבוד במינופים קטנים יותר. זה מה שנראה כרגע, ושוב, מה לעשות, הדולר פרנק נראה עוד הפעם לא רע לשורט. ובכלל רואים מספר סטאפים גם בצמדי הפרנק, למרות שהיורו פרנק שיש לו סטאפ יפה לשורט, יכול להיות מושפע גם מהיורו בשעות הפתיחה של המסחר האירופאי. ובאמת למי שיש חשש כאן, אפשר בהחלט לשקול את היורו פרנק, דווקא את היורו פרנק ללונג, צמד מאוד בעייתי, אני לא אגיד שלא, אבל אם היורו, אם הדולר פרנק כבר יצא לדרך נאמר, אז עוד הפעם יורו פרנק יכול להיות כאן אופציה לונגית. יורו ין, יורו פרנק, יורו דולר, לכיוון הלונג דווקא, דולר פרנק, אולי גם יורו פרנק, דווקא לכיוון השורטי. אני, למרות שבבריטי דולר עדיין קיימת תבנית לונגית יפה, עדיין, יכול להיות שהנטייה דווקא צריכה ללכת הפעם דווקא לכיוון היורו דולר, כי נראה, ככה נראה כרגע על פניו, שיש פוטנציאל עלייה ביורו בריטי. למרות שעלייה באחד מהם זה עלייה בשני, השאלה באמת מי יעלה יותר. וזה מחזיר אותנו לאוזי דולר שסיפק ירידה יפה, באמת יפה, בסוף השבוע. גם בהתאם לסקירה של הבוקר של יום חמישי שיותר הרחתי, שאנחנו יכולים לראות פה דווקא נפילות, ושמעו, זה חתיכת ירידה. הנתונים של היורו דולר, בריטי דולר, דולר פרנק מראים דווקא אפשרות עלייה פה, וכרגע מי שנראה חזק יותר זה דווקא הקיבי. דווקא הקיבי, למרות שכמובן זה עולה, זה עולה. היורו קיבי, יורו אוזי עדיין נראים תקינים, וזה לא שולל, זה לא שולל. זאת אומרת, זה לא סותר אחד את השני, למרות שבדרך כלל הבריטי אוזי והבריטי קיבי עולים בגלל חולשה של הקיבי והאוזי, ונראה שאולי הם לא יחלשו, עדיין יכול הבריטי לעלות יותר מהאוזי או מהקיבי, או היורו לעלות יותר מהאוזי ומהקיבי. אז אני חושב שזה מספר את כל התמונה, כפי שהיא נראית כרגע, לפני פתיחת השווקים. היא נראית כרגע כך, לפני פתיחת השווקים. אפשרות, אם הרמות האלה נשמרות, עלייה ביורו דולר, עלייה ביורו ין, עלייה בפרנק ין, ירידה בדולר פרנק, בריטי דולר פוטנציאל עלייה. אין סטאפ באוזי דולר, קיבי דולר כרגע, אבל הנתונים מראים על אפשרות שאם אחד מהם יעלה, אז יהיה הקיבי יותר. אבל כרגע אני לא נוגע בצמדים האלה, אלא דיברנו כבר על הקרוסים שלהם די ויותר בשבוע שעבר, והם סיפקו מהלך דווקא מאוד נחמד. הם כמובן יורדים כרגע לכיוון השני עם עליית השווקים, כי הם מגיבים הפוך לשווקים, הפוך לשווקים, אבל עדיין הם יכולים להמשיך לעלות עם הבריטי ועם היורו, כתלות כמה האוזי וכמה הקיבי יעלו. אני חושב שזהו, זה פחות או יותר מסכם, ומי שמכיר קורלציות יודע מה זה אומר על שאר הצמדים, מה זה אומר על שאר השוק, מה זה אומר על הקנדי, על הקנדיין, על הדלק, על הזהב, אולי פחות על הזהב, אבל בסך הכל על רוב הצמדים. זה סקירה לקראת פתיחת השווקים, ככה זה נראה כרגע מבחינת הסטאפים, בלי קשר כרגע אפילו למתנדים, על בסיס קריאת הגרף, על בסיס מה שאני רואה כרגע על הגרפים. יהיה מעניין באמת לראות איך השוק נפתח, אבל יש פה פוטנציאל שהפעם יכול לפרוץ את הבאונדריז של הדשדוש הארוך שהיו לנו, והייתי מצפה פה למהלך עוצמתי הפעם ביורו, יש סיכוי כזה, אם הוא ישמור על הרמה. שוב, הכל בגדר תרחישים אפשריים לקראת פתיחת המסחר. לקראת, כי הרמות האלה צריכות להישמר, ככה זה נראה, זה עדיין נראה טוב. אני אמרתי שאני נגד שורטים על היורו דולר,
בכל התקופה האחרונה שהוא דשדש, עדיין אני רואה את פוטנציאל העלייה, והעלייה שלו תשפיע על כל מה שקורה בשוק, אבל מבחינת סטאפים, יש את היורו דולר יורו ין, הבריטי דולר שעדיין שומר על הסטאפ, שדיברנו עליו בשבוע שעבר, אין סטאפ על הפרנק ין, אבל יש סטאפ על הדולר פרנק, יש סטאפ גם על היורו פרנק, אבל הוא יכול לתת פחות כסף מהדולר פרנק, והפרנק ין יכול לתת יותר משניהם. זה כרגע התסריטים, כפי שהם נראים, בפתיחה, וכמובן שזה אומר מן הסתם, במידה והתסריטים האלה יתממשו, על אפשרות ירידה דווקא, מן הסתם, המשך ירידות בדולר קנדי. ועלייה בקנדי ין, כמובן. בואו נראה איך ייפתח השוק. אני מאחל לכם המון המון בהצלחה בפתיחת שבוע המסחר, ובהתאם לפתיחה, בהתאם להתפתחות, נוכל להעריך באמת לקראת הסקירה הבאה. תודה רבה לכם, ושיהיה לכם הרבה בהצלחה. שבוע טוב.